הכנסת איוב קרא. שלום רב. דיברנו על קריסות, וזהו, יש גם קריסת הסרבנות. אבו מאזן עומד להיפגש עם נתניהו, זה נכון? תראה, ראש הממשלה מצהיר חדשות לבקרים, ללא תנאים מוקדמים. הוא ישמח לפגוש את אבו מאזן בכל מקום שיבחר. הבעיה זה בצד הפלסטיני, שהם רוצים התחייבות של הקפאת הבנייה, וגם שחרור אסירים, וכתנאי לכל מפגש כזה. אז מה קרה עכשיו? הוא ויתר על זה? או שהרוסים הדגימו לו חלק ממה שהם יכולים לעשות לנזק עם פרסום הקרוטוב? אני חושב ש... אני מניח שהצופים מבינים. אני חושב שבשנה האחרונה, או בשנה וחצי האחרונות, נעשית עבודה מאוד מיוחדת, כולל ברשות הפלסטינית, שאנחנו הולכים על הצד הכלכלי ולא מחכים לשום מסע ומתן. אנחנו הקמנו 3 אזורי תעשייה שהיו תקועים בתקופה הזאת. אזור התעשייה, אתמול נפגשנו עם שר החוץ היפני, שהם נותנים 300 מיליון דולר, אנחנו 50 מיליון דולר, לאיפה? מרימים להם את אזור התעשייה בריחו, ואנחנו בעצם ממנפים את הנושא הכלכלי, שהוא לדעתי עקב אכילס של ההקצנה הדתית, ובעצם המלחמה בהקצנה הדתית, כלכלה נכונה יכולה למגר אותה. יריחו, כמה תעשייה כבר יכולה להיות ביריחו, כמה תושבים יש שם בכלל? זה הולך להיות מסדרון השלום, הולך להיות פה כל הסחורות, כל מה שרוצים... חוץ מש... גשר אלנבי. זה דרך גשר אלנבי, אנחנו אחרי 20 שנה שהיה תקוע, אפילו יוסי בלין קרא לי, אמר לי איך עשית את זה, וגם כמובן שמעון פרס, רצה לדעת... שמעון פרס רצה את שייח חוסיין עד כמה שנים. שייח חוסיין, אנחנו גם התחלנו, שהיה תקוע גם 20. שמעון פרס שאל אותי מאיפה גייסת את הכסף. אני חושב שה-60 מיליון שקל שצריך להרים גשר שם, שהתחלנו בו, היה צריך לעשות אותו לפני 15 שנה. זה פירות השלום. אנחנו בעצם עובדים, לא מוקפא שום דבר. אנחנו עושים גם אזור תעשייה באזור ג'נין עם הטורקים גדול מאוד. אז יש עשייה, אני נפגשתי עם שר המים הפלסטיני, פתרנו את בעיית המים, אנחנו... כבר פתרתם? יש רעיונות. כן, כן, לקרא... לא, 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 לא. בחודש הבא יחתמו על הסכם רשות המים שלנו, עם הרשות המים הפלסטינים, הולכים לסכם חוזה חדש, על חשבון תעלת הים שאני מוביל, ובעצם אנחנו מביאים בשורה טובה. למרות כל ההקפאה, למרות כל הדברים שקורים... אתה נותן לי פה כל כך הרבה נתונים, שאני כבר לא יודע על מה להתעכב, אז אני אתפוס את תעלת הימים. על מה מדובר? תעלת הימים זה הפרויקט שהגה שמעון פרס. ששמעון פרס הגה שמים סוף לים תיכון? לא. מים האדום לים המלח. זה פיילוט שבעצם הולך להביא ב-200 קילומטר מים על הדרך. אנחנו עושים מפעל גדול של מה שנראה מים. זה יציל גם את ים המלח? זה ייתן מים לירדנים שהם חשובים לנו מאוד, אזור אילת שחשובים, ועל חשבון התעלה הזאת אפשר לתת לפלסטינים מים. אבל גם יציל את ים המלח, שזה גם חשוב. גם פיילוט שיתחיל, ייתן מענה, איך אנחנו מצילים את ים המלח? ייתן 10% במה שנקרא מים לים המלח, ויש עוד שלבים בפרויקט הזה. אנחנו הולכים להודיע על הזוכים בחודש הבא של 7 חברות, ובעצם מתוך 7 חברות הללו ינעשה מכרז כדי שיהיה זכיין אחד שהוא יעשה את כל התעלה הזאת תוך שנתיים. מתי יהיו מים במוביל? יהיה מלא במוביל, אתה מתכוון? במוביל החדש. במוביל החדש. אתה מזכיר לי פה פרויקט משהו כמו מוביל המים בשעתים את המדינה. זה הפרויקט הכי גדול, אגב כל העולם מתעניין בזה. זה פרויקט אדיר, אני הייתי עכשיו בסטוקהולם, כולם רק מתעניינים בפרויקט הזה, בוועידת המים העולמית, הנושא השיחה, איך התקדמתי עם הפרויקט הזה. אני מעריך שבתוך שנתיים אנחנו נתחיל לראות עבודות שמובילות בסופו של דבר. עבודות. מים, מתי יהיה מים? מים, אני מעריך בין 3-4 שנים יהיה מים שיגיעו כבר לים המלח, והמשמעות היא, זה פיילוט ראשון. אני מעריך שבסופו של דבר אנחנו נראה מים והצלת ים המלח, שהוא דבר, אטרקציה עולמית שמחייבת שימור, מחייבת מה שנראה תשומת לב הרבה יותר ממה. יש לזה השפעה סביבתית מאוד גדולה. יאנה סורדנה, כתבתנו, שלום לך. שלום יעקב. מה קרה לאבו מאזן? למה הוא הסכים פתאום? נתניהו אומר כל הזמן שהוא מסכים, אבל מה קרה לאבו מאזן? קודם כל אני חושבת שאבו מאזן
כן מעדיף באיזשהו מקום את, את הגישור הרוסי ואת הפסגה דווקא במוסקווה, והשאלה המעניינת פה באמת האם הוא ויתר על כל התנאים המוקדמים שלו, שהוא דיבר עליהם כבר, עוד השבוע למעשה. דיברו בשמו, כן. אותו לא שמענו כבר הרבה זמן. אני חושבת ששמענו גם את הדברים שלו, שהוא אומר על זה שהוא רוצה. בשעתו, כן. שחרור עשרים וזה. עכשיו, הפרסום היום למעשה בא לאחר הביקור של בוגדנוב גם כאן וגם ברמלה, השליח המיוחד של רוסיה במזרח התיכון, שאני מניחה גיבש את הדברים האחרונים. עדיין אין תאריך, ולפי הפרסום שיוצא למעשה היום ממשרד החוץ הרוסי, סיכמו עקרונית לקיים פגישה. אז אני מניחה שאם סיכמו עקרונית לקיים פגישה, אז לא מדובר בתנאים מוקדמים. כן. עד כמה זה קשור לפרסום אתמול בערוץ הראשון, שלמעשה הוא היה סוכן קגב בשם קרוטוב? אני לא חושבת שיש פה קשר ישיר, ובכלל יש פה קשר. אמנם בפתח בכלל הגיבו ותקפו ואמרו שמדובר פה בעוד ניסיון ללחלך על אבו מאזן ולפגוע בשמו של אבו מאזן. אבל הרוסים לא הכחישו. וגם אמרו שיכול להיות שזה מגיע מצד ישראל בשביל למעשה לפגוע בשיחות ולהגיד שאנחנו לא רוצים להתערב בשיחות. הרוסים לא הכחישו ולא התייחסו לזה. זה סוגיה של קגב, זה סוגיה של פרסום של, של המסמכים של מי שהיה עריק קגב. למערב, כן, והם לא התייחסו לזה. מה שכן, אבל במוסד למעשה אומרים שמדובר במסמכים אמינים מאוד, ובפתח היום מכחישים את הדברים האלה. בכל זאת צריך להגיד שבאותה תקופה, התקופה של למעשה עליה מדבר המסמך, אותו המסמך שמדבר על הפיתוחים של קגב באותה תקופה, זו הייתה גם תקופה שאבו מאזן למד במוסקווה, אז אולי הוא עסק במשרה כזו או אחרת. איוב קרא, חבר הכנסת איוב קרא, אתה גם סגן שר במשרד לשיתוף פעולה אזורי. אם אני לא טועה, אני זוכר אותך יושב פה באולפן ואומר שאם אני לא אהיה שר, תזכיר לי מה אמרת? לא אמרתי שום דבר, אני אמרתי... שלא רק... תסכים להיות סגן שר, משהו כזה אמרת. אני אמרתי שאני חושב שאני בשל להיות שר, אבל אני סומך על ראש הממשלה שיודע מה הצרכים שלו, והוא גם לא פחות ממני מעוניין בזה. אני נמצא בעמדת שר לכל דבר ועניין. אין מעליי שר, ראש הממשלה הוא השר שלי. ראש הממשלה הוא השר. ואז אני בפועל מכתיב את הקצב במשרד הזה, ובפועל יש לי את כל הגיבוי לפעול בכל מקום, גם בעולם הערבי, גם במיעוטים, גם בכל אינטרס ישראלי שנחוץ כדי לקיים את הצרכים ואת את מדיניות הממשלה. מי חותם על המסמכים? אני, כמובן. סגן שר חותם על המסמכים? אני חותם איפה שבעצם מבחינה חוקתית אפשר לחתום. איפה ש... למשל... לא, אני זוכר, סגן שר, היה סגן שר בריאות ליצמן בשעתו כשהוא היה סגן שר. כל מסמך שהוא רצה, נתניהו היה צריך לחתום. זה משהו אחר. שם זה סוגיה אחרת. הסוגיה של ליצמן נובעת מזה שהוא לא מוכן לחתום על דברים בשבת. וזה הסיבה. אצלי אין את הבעיה הזאת, ואני אשמח לחתום בכל מקום שהביא... אתה תשמח לעבוד בשבת. לא, אבל אני לא אמרתי את זה. למה לא? אני מקפיד מאוד שיום שבת, שזה יום השביעי, אני שובט מכל מלאכה. למה? אצל הדרוזים זה שבת? לא, אני פשוט הפך להיות מנהג יום שבת בישראל, גם בכפרי הדרוזים, שרובם המוחלט. כן, שבת זה יום המנוחה? שובטים בשבת. וזה בעצם צורך רוחני, ערכי, זה מאוד חשוב, אבל... אל תגיד ערכי רוחני, אתה מרגיז הרבה חילונים, תגיד סוציאלי. תדע לך שיש הסכמים שחתמנו עליהם בתקופה הזאת, למשל שיתוף פעולה עם ירדן. כל השיתופי פעולה, אני אישית חתמתי בגיבוי ראש הממשלה. עד שכבר הגעתי אותך לפוליטיקה, אתה חוזר לשיתוף פעולה אזורי. ברור. בסדר, כן, ברור. אז מה יותר חשוב, תגיד לי? משיתוף פעולה אזורי בין קאץ לנתניהו. תגיד לי, מה זה מעניין אותי הלוויתנים של נורווגיה? מעניין אותי באמת מה קורה בנהר הירדן, מה קורה בירדן, מה קורה... אבל מעניינים אותך הקרישים של הליכוד, ודאי שמעניינים אותך, לא? לא לוויתנים. תראה, בפוליטיקה תמיד יש קרישים. איפה שאתה רק תסתובב, אתה מזהה שפוטנציאל עלולים להיות קרישים בכל פינה, וצריך לזהר. אבל החוכמה היא לעבור בין הטיפות, ולא להצטרך לזה. למדת לעבור בין הטיפות ולא לתת הצהרה שאני סגן שר לא יהיה. לא, אמרתי לך, יש אני שר בפועל. אוקיי. בכל מובן המילה.
אני מכתיב את המדיניות, אני סומך על ראש הממשלה שהוא מבין את הצרכים שלו ושל המדינה, כמובן בייצוג הממשלה, אבל בסופו של דבר אין לי בעיה, אני מוצא את עצמי במשרד הזה, אני חושב שאני עושה עבודת קודש, הזזתי כמעט כל דבר שבמשרד הזה לא נגעו בו 20 שנה. מי היה השר הקודם, תזכיר לי? היה שמעון פרס ראשון. לא, לפניך. לפני סילבן שלום ולפני זה ציפי לבני. אז הוא לא עשה כלום. לא אמרתי, לא, יש לי... זה מה ששמעתי, השרים הקודם לא עשה כלום. אני אומר לך ותרשום לפניך, לפני יום חמישי שעבר הופיע אצלי השגריר שפירו של ארצות הברית יחד עם השגרירה של אמריקה בירדן, שניהם ביחד אצלי במשרד באו לשאול את השאלה הזאת, אומרים לי איך אתה מצליח ואחרים לא הצליחו. אמרתי להם יש לי יתרון, יש לי את השפה של האמא, למרות שלמדתי בית ספר יהודי, ואני משתמש ביפה, ואני יודע ללטף את מי שצריך, ואני יודע שאומרים לי כן, הם מתכוונים לי כן, וכשאומרים לא, אם הם מתכוונים לי לא. קיצור, המפתח להצלחה זה הכרת השפה של היריב, או של הנושא ונותן. אין ספק, יש ספק שאם אני אדבר יידיש שם זה ילך לי. פשוט, צריך לדבר איתי של הסביבה הזאת. סגן השר במעמד שר, חבר הכנסת איוב קרא, במשרד לשיתוף פעולה אזורי, תודה שבאת לו לפנינו. לא הבכתי אותך בנושא של ג'וליס, מה שהיה שם השבוע. כמובן שהיה לי... לאף אחד זה לא נעים. לא נעים, אבל הדברים מתבררים לאט לאט, לא קל, לא פשוט. עברנו שתי לילות מאוד קשות. אני שמח שהצלחנו להשליט סדר, עזרנו למשטרה, המשטרה עושה את העבודה שלה, ובבוא היום התבררו דברים והפתעות. מה לדעת. אתה אומר על זה שפרסמו את הסרטון בניגוד לצו איסור פרסום שיש? אני לא יודע מי היה לו אינטרס פה לעשות, אבל... זה מבניין המועצה הצולם, זה ברור. יכול להיות, אני מעריך שזה משם יצא ולא מהמשטרה, להערכה שלי, ולכן החוק, מה שאסרו פרסומו לא חל על אלה שפרסמו, זה נחמתי היחידה. תודה לך. תודה גם לכם.